טוב, שלום לכולם, שמעתם הרבה מהם, אני מקווה שאני אצליח לחדש. המצגת פה, אוקיי. למעשה בעולם המע"מ אנחנו רגילים באקדמיה שמע"מ הוא מס עקיף שחל על עסקאות של עוסקים ומגולגל בסופו של דבר לצרכן. אז בסטארט-אפ ניישן שלנו אתם תכף תראו שזה לא תמיד הכלל, אצלנו יש המצאות חדשות. אני אתן כמה דגשים על דברים שלא רגילים לראות בהם העם. אנחנו נדבר על איזושהי הצעה שעשויה להיכנס לתוקף בקרוב ולשנות את כל עולם שירותי הבנייה, השמירה, הניקיון והבטחה. ולסיום, לא נשבית שמחות, אבל כן כמה דגשים לגבי מוקשים מאוד מאוד שכיחים, שיש פתרונות וכדאי להכיר. אוקיי. חשבנו שלא נצטרך לדבר יותר על מע"מ בפעילויות נוסטרו, אחרי שהשופט גורמן בפסק דין יגם קבע שחברה שהבעלים והמנהלים שלה, שעוסקים אך ורק בנוסטרו, פיתחו אלגוריתם למסחר בנגזרים, ניירות ערך שנסחרים דואלית, ועושים בכספם שלהם עבור עצמם כדי להסיר רווחיהם, בית המשפט המחוזי קבע שזה לא פעילות עסקית שניתן לחייב במע"מ. אני רוצה רגע להזכיר ולחדד, מדובר בפעילות ברמת סיכון גבוהה, הרבה מאוד פעילויות, הרבה מאוד פעולות מסחר, ממונפות, דיווחו למס הכנסה כעסק, ושומת המע"מ שהגיעה אליהם סיווגה אותם רטרואקטיבית כמוסד כספי וחייבה אותם במס שכר ומס רווח על פעילות הנוסטרו. אז כאמור חשבנו שאחרי פסק הדין הזה והעובדה שהרשות לא עררה לעליון לא נצטרך לדבר יותר על הנושא, אבל בפסק הדין בית המשפט השאיר פתח לפעילות נוסטרו שהיא משולבת בפעילות עסקית מול צדדים שלישיים. אז אמרנו קודם מע"מ חל כאשר הוא מגולגל על צרכן סופי, הנה בית המשפט אומר כן, יש אי שם פעילות מול צרכנים סופיים, לכן ניקח את הנוסטרו שבו פעלתם במסחר עבור עצמכם ואנחנו לא סותמים את הגולל, מאפשרים להמשיך לחייב אותו במע"מ. נכון להיום רשות המיסים אכן לוקחת את הסיפה של פסק הדין ומתעתדת להוציא שומות בקרוב, כך שהנושא הזה שהוא מאוד רגיש ובעייתי הוא נושא שאנחנו צריכים לצפות לו. אני רוצה רגע להגיד מילה על הממשק של בין מוסדות כספיים לעוסקים מורשים בהקשר הזה. בפסק דין טריידומטיקס סיווגו פעילות נוסטרו של חברה שגם הייתה לה פעילות מול צדדים שלישיים כחברה שהיא חייבת במע"מ על פעילות הנוסטרו. אקוויטס לעומת זאת, שוב חברה שגם פיתחה אלגוריתם, נתנה רשות שימוש לצדדים שלישיים והיה לה תיק נוסטרו משלה, חייבו אותה במס מתוקף מוסד כספי. יש פה איזושהי דואליות בחוק. השופט גורמן בפסק דין יגם מתייחס לדואליות הזאת ואומר כמה דברים חשובים. הוא אומר שצו קביעת מוסד כספי לא יכול לחרוג מחוק מע"מ שלמעשה החריג ניירות ערך מגדר עסקה. עוד הוא אומר סעיף 19ב לא נועד לחול במקום שבו אדם שכר עם עצמו, אלא אך ורק כאשר ניתן לראות בפעילות כתיווך מול צדדים שלישיים, ויחד עם זאת, כמו שאמרתי קודם, הוא לא הלך עד הסוף, השאיר את אותו פתח בעייתי למצבים שיש גם פעילות נוסטרו וגם פעילות מול צדדים שלישיים, וצריך לצפות ולהתכונן לדברים האלה, ויש מה לעשות כשמתכוננים מראש. דוגמה נוספת למע"מ במקומות שאנחנו לא מצפים לפגוש, מכר מקרקעין אקראית מיחיד ליחיד. אנחנו רגילים שהיא מחוץ לסקופ של חוק מע"מ. והנה מגיע פסק דין יעקבי וקובע שחברה, סליחה, יחידים שמכרו מקרקעין ביחד עם עורך דין לקבוצה של רוכשים שגם הם יחידים, המכירה הזאת חייבת במע"מ והחייב במס הוא המוכר. מדוע? אותו עורך דין שהתלווה למוכרים היחידים
קבע, יצר הסכם, חייב את הרוכשים לחתום על הסכם שקבל אותם למעשה לשיתוף בין הרוכשים לבין עצמם לצורך התארגנות לבנייה ושיתוף ביניהם לרכישה ולבנייה. שימו לב, מרכז הכובד בארגון הבנייה וכל מה שקורה רגע לאחר המכירה נשאר בידי הרוכשים. ונשאלה השאלה, האם מדובר בקבוצת רוכשים שהתארגנה באמצעות גורם מארגן לרכישה ובנייה על הקרקע? מה דעתכם? התשובה היא, לגישתו של בית המשפט, שכן, יש חבות במע"מ. יכול להיות שבית המשפט התרשם מכך שבהסכם הכובל הזה ביקשו המוכרים להשיא את הרווח שלהם, וכבר ראינו שבתי המשפט רגישים למקום שיש רווח, לא בהכרח עם קשר להגדרות מע"מ. אבל בסופו של דבר בית המשפט קבע ש-once נוצר הסדר כובל שמארגן את הקבוצה באופן שעתידה לייצר את אותה תוצאה של בנייה משותפת, די בכך כדי להיכנס להגדרות החוק בדבר רכישה, מכירה לקבוצת רכישה. נושא נוסף, אני קוראת לו, הוזכר קודם סעיף 58 לחוק מע"מ, שנותן סמכות מאוד מאוד רחבה, אני קוראת לה סמכות כיד הדמיון, נותן סמכות למנהל מע"מ לסווג פעילות מסוימת בהתאם ליד הדמיון הטובה עליו. אם לדעתו זה דומה יותר לפעילויות שצריכות להיות מסווגות אחרת, אז יש לו שיקול דעת מאוד מאוד רחב. את הנושא הזה פגשנו לאחרונה בפסק דין עיר שלם סוכנות לביטוח. חברה שהיא סוכנות ביטוח, אבל היא חברה בת של בנק ירושלים. הרקע להקמתה מאוד מאוד חשוב. רגולציה שחלה על הבנקים, המפקח על הבנקים, אילץ את הבנקים להוציא את הפעילות הזאת החוצה לחברה בת מוחזקת 100%, שיש לה לקוח אחד ויחיד, הבנק, הבנק למשכנתאות. כמובן שכאשר הפעילות הייתה בתוך המוסד הכספי, לא הייתה בכלל שאלת סיווג. ועכשיו נשאלת השאלה, כשהיא בחברה בת נפרדת, האם עדיין היא תסווג כמוסד כספי או שמא כעוסק? מה דעתכם, מה אתם הייתם מעדיפים? לכאורה אנחנו אדישים, בין כעוסק, בין כמוסד כספי, תוצאת המס היא זהה. אין פה לקוח עסקי שיש לו עניין לקבל חשבונית מע"מ ולקזז מס תשומות. אם כך, מה נפקמינה? שימו לב שמס רווח שחל על מוסד כספי חל גם על דיבידנד מעוסק מורשה, בשונה מדיבידנד ממוסד כספי, ומכאן החשיבות הגדולה. עכשיו, בתי המשפט ורשויות המס יודעים לבוא ולחייב חברות בנות, ויש הרבה מאוד פסקי דין, בין היתר א' בית שקד, שחייב חברה בת של בנק בסיווג כמוסד כספי, בין היתר בהתחשב בכך שהלקוח היחיד שלה הוא הבנק, הוא המוסד הכספי, אבל הנה לכם דוגמה שיש שיקול דעת, למה שלא נשתמש בו? אני לא אכביר במילים על נושא של מלכרים וסיווגים, נושא מאוד מאוד גדול, רק דגש אחד קטן, בעקבות בגץ שהתעורר בשל התמודדות של מלכרים על מכרזים ממשלתיים, בטענה שלמלכרים יש יתרון תחרותי על פני המתחרים העסקיים שלהם, יש היום איזשהו מסלול ירוק למלכרים שמגישים מועמדות במכרז ורוצים לשמר את הסיווג שלהם כמלכר. במסלול הירוק נקבעו כללים בעיניי, דרישות מאוד מאוד לא הגיוניות, שהוא יהיה גירעוני, שהוא יהיה מסובסד. אנחנו דווקא רוצים לראות מלכרים שפועלים למטרות ראויות וגם נשארים מאוזנים. אז זה ככה הערה קטנה בהקשר של הסיווגים. ואני רוצה לעבור לנושא שאנחנו מכירים אותו היטב מהאיחוד האירופי. האיחוד האירופי, כשיש לו ענפים מועדים לאי דיווח וחשבוניות פיקטיביות, הוא משתמש בכלי של מנדטורי לוקל ריברס צ'ארג' נקרא, שמאפשר להעביר את החבות בדיווח מהמוכר, בדרך כלל כזה שאנחנו לא סומכים שהוא יעביר את המס כנדרש לקופת האוצר, לקונה שיוכל להוציא חשבונית עצמית ולמעשה ליצור זירו סאם גיים. מדינת ישראל השיתה דין כזה בעבר
בעולם פסולת המתכות, הייתה תופעה, מכת מדינה של גניבת מתכות, וככה למעשה נלחמו בין היתר בחשבוניות הפיקטיביות שהיו שזורות בפעילות הזאת, הוא חב אחר כך לחומרי גלם בזהב כחומר גלם, ועכשיו מדברים על העברת הדיווח מהמוכר לקונה בתחומים של שירותי בנייה, ניקיון, כוח אדם, שמירה. קודם כל, אם הדבר הזה ייכנס לתוקף, יש לזה השלכות חוזיות שצריך להיערך להם מבעוד מועד. אתם מבינים שזה כבר לא עולם של תשלום מע"מ לספק. אתם מבינים שלא רק שעוברת החבות לקונה, אלא עוברות כל הסוגיות מהמוכר לקונה, מהמוכר שיודע אם הוא עמד בתנאים לפטור ממע"מ באילת, או אם הוא קיבל תמורות לא שגרתיות, פיצויים נסקיים, החזרי הוצאות, וכיוצא באלה סוגיות שיכולות להתעורר. למעשה כל הדבר הזה עכשיו עובר לקונה. אי אפשר לדבר על הנושא הזה בלי להתייחס להשלכות תזרים. ברגע שחברות כוח אדם, חברות בנייה, לא יצטרכו לגבות מע"מ, לדווח את המע"מ, אלא החבות תעבור לקונה, מבחינת תזרימית, חברה שעד עתה דיווחה מס עסקאות כנגדו יכלה לקזז מס תשומות, פתאום אין לה מס עסקאות, היא בתזרים שלילי, וכולכם יודעים במה כרוך, במה כרוכים דיווחי החזר ממע"מ, איזה חיכוך זה יוצר. אני רוצה לגעת ככה לסיום בנושא שאיכשהו תמיד מופתעים שהוא קיים. יש הרבה מאוד פטורים או אירועים בחוק מע"מ שהם לא יוצרים חבות במס, ויש לדבר הזה השלכות. הדוגמה הפשוטה היא יצואן ישראלי שאפילו מקבל הטבות חוק עידוד על יצוא טובין, עשוי למצוא את עצמו כמי שמבחינת חוק מע"מ הוא מבצע עסקה שהיא לא בסקופ של חוק מע"מ. מדוע? הוא ייצר בחו"ל ומסר, ביצע עסקאות דרופ שיפמן, מסירה בחו"ל. עסקאות כאלה מחוץ לסקופ, הן לא נחשבות כייצוא, לא מאפשרות קיזוז מס תשומות. בהקשר הזה היו כמה פסקי דין, ביניהם סטנלי גורפל ופסק דין מוגוגו. לנושא הזה יש פתרונות ואפילו טובים, כאשר אנחנו יודעים להצביע על ערך מוסף ישראלי שמגולם במוצר, אנחנו נדע ליהנות גם מהיעדר מע"מ על העסקה וגם מקיזוז מס תשומות. דרך אגב, המגמה של רשות המיסים בהקשר הזה הולכת ומחמירה. היום עם הערך המוסף הישראלי, עם ה-know-how, הוא לא בעובדים שיושבים בארץ, אלא בסאב קונטרקטור זר, זה יכול להוות בעיה. אבל שוב, הנושא הוא לבדוק, להיערך ולראות איך אנחנו מכלכלים את צעדינו בחוכמה מבעוד מועד. דוגמה נוספת היא פטורים בין באילת, בין מימון למוסדות כספיים. יש הרבה מאוד חברות מימון, הענף הזה הולך וצומח בארץ, חברות מימון שנותנות הלוואות למוסדות כספיים, העסקאות האלה פטורות ממע"מ. רק שוכחים דבר אחד, שאם יש פטור ממע"מ על מגזר כזה או אחר של העסקאות, אנחנו חייבים לשאול את עצמנו את השאלה, איזה השלכות יש לזה על מס התשומות? האם קיזזנו מס תשומות, וזה יכול להיות תקורות והוצאות כלליות, ואם לקחנו הלוואות חייבות במע"מ ולא בהכרח הנפקה של אג"ח, יש פה שאלות שצריך להבין אותן מראש, לתמחר אותן במחירי העסקאות ולא להיות מופתעים כשזה קורה. דרך אגב, יכול להיות שדיווחנו מע"מ מלא ופטור זה זכות ולא חובה, אבל יגיע הלקוח ויגיד, חבר'ה, תחזירו לי את המע"מ, חל פה פטור. אנחנו לא רוצים להיות מופתעים כאשר לא תמחרנו נכון, לא לקחנו בחשבון שיש עלויות מע"מ במצב כזה. עסקאות במניות, חברות החזקה, זה נושא מאוד מאוד מוכר. אני חייבת דגש בהקשר הזה, כשאנחנו מדברים על פעילות שאיננה חייבת במע"מ, הנפקות, חברות החזקה וכיוצא באלה, תשומת לבכם לספקים הזרים. כמעט ואין שום מה לאחרונה שלא מבקשת דיווח לא רק על מה שנמצא בכרטיס מס התשומות, אלא
ויודעים לקרוא את זה בתשקיפים, יודעים לקרוא את זה בכותרות בעיתונים, מבקשים לראות את הספקים הזרים, מבקשים לקחת מע"מ על יבוא שירותים ונכסים בלתי מוחשיים. אנחנו, דרך אגב, לא נכון לחשוב שרק חברת החזקה רגישה לקיזוז מס תשומות, נתנו פה כמה וכמה דוגמאות, אבל זו יכולה להיות חברה עם בעלת פעילות עסקית שרכשה איזושהי חברה, לא כי היא חברת החזקות שקונה ומוכרת מניות, אלא כי היא קנתה חברה שעושה הפצה בחול, ובגין הרכישה הזאת היו לה ספקים זרים. שימו לב, יש פה עסקה שלא חייבת, יש פה תשומות שצריך להסתכל עליהן, חברות שמקימות פרויקטים בחול, ולצורך הסטאפ הבינלאומי, משקיעות בהוצאות מול ספקים זרים, אל תהיו מופתעים, בואו תכננו מראש, ויש בהחלט דברים לעשות. נראה לי שקיצרתי, אז תודה.